פרשת דברים נקראת תמיד לפני תשעה באב, יום שבו נחרב בית המקדש והתחילה גלות עם ישראל. אחד העניינים המרכזיים המתוארים בפרשה הוא עניין חטא המרגלים, ללמדנו שאין אפשרות לקבל את התורה אם אין העם רוצה את הארץ. ואכן, כל דור המדבר שחטא בחטא המרגלים לא זכה להיכנס לארץ. לכן, מדי שנה בשנה, לפני תשעה באב, שמציין את חורבן הבית וגלותנו מארצנו, אנו קוראים את פרשת דברים המתארת את הסכנה התמונה באי שייכותנו לארצנו, ללמדנו את התיקון המוטל עלינו. את פסוקי הפתיחה לפרשת דברים נשמע מאת החזן שמעיה זרקי בניגון יהודי ספרד. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן במדבר בערבה חצרות ולזהב אחד עשר יום מחורב דרך הר סיר עד קדש ברנע ויהי בארבעים שנה בשתי עשר חודש באחד לחודש דיבר משה אל בני ישראל ככל אשר ציווה אדוני אותו עליהם אחרי הכותו את סיחון מלך האמורי אשר יושב בחשבון ואת עוג מלך הבשן אשר יושב בהשתאות בדרי בעדר הירדן בארץ מואב הועיל משה באר את התורה הזאת למור אדוני אלוהינו דיבר אלינו בחורב למור רב לכם שבט בהר הזה פנו וסעו לכם ובואו הר האמורי ואל כל שכניו בערבה בהר ובשפלה ובנגב ובחוף הים עץ הכנעני הר גדול, נהר פרת, ראה. נתתי לפניכם את הארץ, בואו ורשו את הארץ, אשר נשבע אדוני. ולזרעם אחריהם ואומר עליכם בעת ההיא למור לא אוכל לבדי שאת אתכם אדוני אלוהיכם הרבה אתכם עיניכם שמיים לרוב אדוני
אלוהי אבותיכם, יוסף אליכם, קחם אלף פעמים ויברך אתכם.